ישנם כאלה שחושבים שטוב שינון ג' צריך למחוק מהמפה, שטוב שינון ג' לא קיים בהיסטוריה. כתבו לכם על קרן השויר שאין לכם חלק בלכי ישראל רחמנו לצלן. איך שייך כזה? יהודים תמימים, יראים משלמים, שלומדים שיחות, חיים מהשיחות, ופתאום טוב שינון ג' לא קיים. נון ד' כן קיים! נון ד' הם כן רוצים לזכור, נון ג' לא קיים. טוב שינון ד', עד טוב שינון ב', ואחר כך נון ד'.